לגבי משפחות שצריכות להתמודד גם בנוסף לכל מה שאנחנו חווים כולנו, גם עם בעיות של ילדים בתפקודים שונים, בחרדות שלהם, אני יכולה להציע לכם מספר דברים. קודם כל, באמת לנסות לבנות שגרה שהיא נעימה למשפחה, לילד, שהוא ידע למה לצפות, הוא ירגיש תחושה יותר של שליטה. דבר נוסף, זה לתת לילד תחושה שגם הוא יכול לסייע. כי כשאנחנו מסייעים, אנחנו גם מועצמים. דבר אחרון שאני הייתי מאוד ממליצה, זה להיות אותנטיים עם הילדים. כן, גם אנחנו מפחדים. אבל מסר של אנחנו ביחד, וכולנו ביחד, ואף אחד לא יהיה לבד, הוא מסר מאוד מחזק. ואני מקווה שנעבור את זה כולנו הכי טוב שאפשר.